היום אנחנו מדברים על המרחיק USB 3 compatible שלנו ו-USB-C. זה מרחיק שהוא ייחודי בעולם. הוצאנו אותו לפני שבועיים. פידבק שקיבלנו עליו הוא מדהים. זה הקופסה שהלקוח מקבל. הוא מקבל מרחיק של transmitter receive. ולמעשה מה שיש לו, יש לו 4 פורטים של USB Type-A. יש לו פורט אחד של USB-C. וזה למעשה משמש כל מתקין באינטגרטור איש IT להרחקה של מצלמות, להרחקה של פורט ב-USB-C של מחשב, כל סוג של הרחקה שצריך בהיבט של USB-C ו-USB 3 compatible. קהל המטרה שלנו זה אנשים שרוצים להרחיק את המצלמה מהחדר דיונים. מה זה אומר? זה אומר פנה אלינו בית חולים. בתי חולים קנו את זה. למה? יש להם חדרי דיונים, רצו להרחיק את המצלמה USB-C, לא הצליחו למצוא פתרונות, אם הפתרון שלנו זה עבד פיקס, בדקו שבוע, אמרו אלירן מעולה. חדרי דיונים של כל סוג של מצלמה והרחקה שרצו לעשות, הרחקה עם בנדוויץ' של USB 3, קומפטיבל, עובר. מהרגע שהוצאנו את המוצר ועשינו הפצה של ניוזלטר, קיבלנו עשרות מיילים מעשרות מדינות בעולם, כי המוצר הוא ייחודי. אני לא מכיר היום חברות שיודעות לעשות הרחקה של USB-C. MSOLUTIONS מייצר את הכל פה בבית. אנחנו מייצרים הכל ברעננה, יש לנו את המכונות שלנו, וזה יתרון מאוד גדול. לא אכנס יותר מדי טכנית על מה שעשינו בתוך המוצר, אבל יש לנו מעבד פנימי מאחורי ה-USB-C קונטרולר, שיודע להתמודד עם הפסר, עם הרוחב פס הגדול, עם הבנדוויץ העצום הזה, והוא יודע להעביר אותו לצד השני, לכיוון המחשב, כל זאת בריל טיים, זאת אומרת אין פה שום דחיסה, וזה היתרון, אפס לייטנסי. נשמח לתת לכם מידע נוסף באתר שלנו www.m4sol.com או ב-sales@m4sol.com. תודה רבה.